שירות טלפוני נגיש. בדרך כלל, כשיוצרים קשר טלפוני עם ארגון ומנסים להגיע אל נציגי שירות, נדרשים לעבור דרך נתב שיחות מוקלט עם מידע והנחיות. פעולה זו יכולה להיות מורכבת לאנשים עם מוגבלות בשמיעה, מוגבלות תקשורת ועוד. לכן, המוקדים הטלפוניים נדרשים להיות נגישים. כיצד ניתן להנגיש את המוקד הטלפוני? ההקלטה בנתב השיחות צריכה להיות בשפה פשוטה, בקצב איטי ובלי מוזיקת רקע כשמדברים. הארגון צריך לאפשר למי שלא יכול לדבר בטלפון, ליצור קשר עם השירות בדרך כתובה, כמו מייל או וואטסאפ. מתי ניתן לקבל מענה בחלופה הכתובה? שעות המענה זהות לשעות הפעילות במענה הטלפוני. לפעמים, ההתכתבות מתחילה במענה של בוט, אבל בהמשך השיחות עוברות לנציג אנושי. מה ניתן לשאול ולבקש בחלופה הכתובה? החלופה הכתובה חייבת לתת את אותו השירות בדיוק שנותן המוקד הטלפוני. חשוב שבזמן הפנייה, תציינו באיזה סוג חלופה הכי נוח לכם לתקשר מול הארגון. אם ביקשתם לתקשר בכתב, חייבים לתת לכם שירות בצורה כתובה. זכרו, בכל בעיה הקשורה לנגישות, ניתן לפנות לרכז הנגישות של הארגון. בהצלחה! רוצים לדעת עוד? יש לכם שאלה? צרו קשר עם מוקד מידע לצרכנות נגישה מבית נגישות ישראל. בטלפון 054-2422-973 או במייל מוקד@strudel.org.